אין פה עניין של משהו שאני קבעתי או מישהו קבע. מה שכתוב בתורה, יהודי יהודיה. אם בן משפחה שלך היה יוצא עם בת דת אחרת, היית תומכת? וואי, זה יהיה גזעני עכשיו ברמות. אני יודעת שבמציאות שלנו היום זה קצת מורכב, אבל הייתי מפרגנת שיעשו מה שעושה להם טוב. למה לא? הייתי משלים עם כל החלטה של אחי. הייתי מסביר לו שלפי תורתנו הקדושה, הדבר אסור. אהבה אליהם אף פעם לא יהיה, וגם קשה לקבל אותם, קשה. אני מאמינה שאהבה היא לא מסתכלת ולא מחבסת, לא על דת, לא על צבע, לא על גזע. זה שאני רוצה לשמר על הדת שלי, במשפחה שלי, זה לא אומר שאני גזען. באיזשהו מקום אני חושב שכולנו קצת גזענים. קודם כל תהיה בן אדם, אוקיי? כולנו גזענים, לגמרי. בטח לא כולם. יש אנשים שהם גזענים ויש אנשים שלא. קשה, קשה לקבל פה את השונה מאוד. הייתי עם אתיופי, בעלי מרוקאי, אני אשכנזיה. כן, יש פה מקום לקבל יותר אנשים שונים. אל תשפוט מישהו בגלל שהוא כזה או אחר. גם אותם אנשים הם אנשים מוכשרים והם שווים בני שווים. הלב לא בוחר את הדת, בוחר רק אהבה.